אמא שלי לימדה אותי משהו מאוד משמעותי על יחסי אישות. בתחילת דרכי כמטפלת מינית שוחחנו על תחום ההתעסקות שלי, והיא שאלה אותי מדוע זוגות צריכים טיפול לדבר כל כך טבעי כמו יחסי מין. הרי אם שני אנשים אוהבים אחד את השני, אז זה בא בטבעיות. והדברים האלו גרמו לי לחשוב, האם באמת love is all you need? ורציתי להבין יותר את מושג האהבה. הרי אנו יודעים שיש אהבה בלי מין, ויש גם הפוך, מין בלי אהבה. ותוך כדי גיליתי את התיאוריה של רוברט סטרנברג, שהוא הגדיר את אהבה זוגית כמשולש הכולל 3 אלמנטים בסיסיים: תשוקה, אינטימיות ומחויבות. נרטיב זה של אהבה מתחיל בתשוקה עמוקה. איש ואישה נמשכים אחד אל השני ומתאהבים. בעולם המערבי ללא הגבלות גם מגשימים את המשיכה בקיום יחסים מרגשים ומלאים תשוקה. שלב ראשוני זה מתאפיין בכך שהזוג תופסים אחד את השני באור אידיאלי ונקי מביקורת. הם חשים פרפרים בבטן ועסוקים במחשבות אובססיביות על האהוב. למעשה חוקרים גילו שבשלב זה של אהבה המוח מגלה סימנים דומים למי שיש לו הפרעה באובססיה וכפייתיות, OCD. אז מתפתח שלב האינטימיות והמסכות יורדות. היא רואה אותו כשהוא כועס ומתעצבן בגלל הפנצ'ר בגלגל, והוא בא לבית שלה כשהיא חולה על הספה וטריינינג, והוא מביא לה מרק והיא מקנחת את האף. ואם הם שרדו את השלב הזה שבו הם נהיים אותנטיים יותר ועדיין מחבבים אחד את השני, אז הם יכולים לעבור לשלב הבא, מחויבות, שהיא מוגדרת על ידי להתבסס, להתנשא, לגדל משפחה ולעמוד זה לצד זה גם בתקופות מאתגרות. בסיפור האהבה הזה ואפילו בנרטיב זוגי שמתחיל בחברות ואחר כך התפתחה המשיכה, החיבור המיני והתדירות והלהט קשורים לתשוקה. בשלבי האינטימיות והמחויבות, וברור כשמתחילים להביא ילדים, התשוקה הזאת מתחילה להידרדר. בעולם של החקר וטיפול מיני מתייחסים בעיקר על תשוקה כמניע ליחסי מין. האינטימיות והמחויבות, הם טוענים, דווקא הורסות. אומרים המומחים, אם יש יותר מדי אינטימיות, שבו יש חברות, שיתוף, שיקוף וביטחון, אז זה פוגע באנרגיה האירוטית. תשוקה דורשת מרחב ומסתורין. כמו פעם, שואלת המטפלת הזוגית המפרסמת אסתר פרל, איך אפשר לחמוד מה שכבר יש לך? ועוד טוענים המומחים, הציפייה לתשוקה במערכת מונוגמית לאורך שנים היא אשליה. בני אנוש אינם בנויים למונוגמיה לטווח ארוך, ובגלל זה כל כך הרבה אנשים מחפשים ריגושים בחוץ. ואם חושבים שרק גברים בוגדים, אז לא. דווקא נשים הן אלו שיותר זקוקות
להתחדשות כדי שיהיה להן חשק. ובגלל זה בכנסים בטיפול מיני מציעים לחשוב מחדש על כל המושג הזה. היום מדברים על חוזה מונוגמיה והמונוגמיה החדשה. אפילו יש סטטוס חדש, מונוגמיש. נכון, וואו. אבל זה בטח לא למדתי מההורים שלי. מה עם אלו מאיתנו שמעריכים בלעדיות מינית עם גבולות מאוד ברורים? הרי אני לדודי ודודי לי. הרי את מקודשת לי. ואני שואלת, האם באמת החיפוש אחר הריגוש וההתחדשות והתשוקה הוא המניע היחיד לקיום יחסים? ואולי בשל הציפיות האלו עולם הרפואה המינית טוען שכמעט חצי מנשים סובלות בהפרעה בחשק. אולי ככה אפשר לשכנע נשים שאם הן לא מרגישות פרפרים בבטן אחרי 20 שנות נישואים, אז כנראה יש להן בעיה בחשק. ואולי ככה אפשר גם לשווק כדור ורוד שגורם לחשק. אולי אפשר ליצור חשק דווקא בתוך האינטימיות והמחויבות. אז בואו ננסה להבין יותר את המושג אינטימיות. אינטימיות היא בעצם חיבור בין אנשים. יש הרבה סוגים של אינטימיות. יש אינטימיות חברתית, לדוגמה בצבא או בקבוצת ספורט. יש אינטימיות אינטלקטואלית, כמו בחברותה. ויש גם אינטימיות רוחנית, כמו בינך לבין בורא העולם. אבל כדי ליצור אינטימיות עם האחר, קודם כל צריכים אינטימיות עם עצמנו. כמו שאמר המשורר תומאס מור, אינטימיות מתחילה עם עצמך. זה אומר שלהגיע לקשר זה להגיע עם אני עצמי חזק. אז איך זה נבנה? נכון שחשוב לגדל ילדים עם ידע על מין, והגדת לבניך. אבל חשוב גם ללמוד איפה איברי המין וכו'. אבל חשוב לא פחות לרכוש תחושות, רגשות, דימוי גוף ודימוי עצמי חזקים. היכולת ליהנות מתחושות נעימות על הגוף תאפשר גם יכולת הנאה בעתיד במרחב הזוגי. הכנה לחיי אישות כוללת גם לעצור כדי לנשום ריח של יסמין באמצע הליכה לבית ספר. חשוב כחלק מהכנה לחיי אישות גם לאשר את הרגשות של הילדים שלנו כדי שיהיה להם שפה של רגשות, שהם יוכלו לשתף ברגשות שלהם בתוך קשר בעתיד. גם למידת גבולות ואסרטיביות, לשמור על הגבולות, יחזקו את האוטונומיה ואת האני העצמי שלהם. השלב הבא הוא החיבור עם האחר. קשרים עם חברים וחברות חשובים ליצירת אינטימיות. פה לומדים לצחוק וליהנות ביחד, לריב וגם להתאושש ולפתור קונפליקטים. כשנערה משתפת את החברה שלה בסוד והנערה שומרת לה את הסוד, היא רוכשת אמון והיא לומדת לסמוך. בחיים החברתיים, בגיל ההתבגרות,
לומדים שחברים אוהבים אותנו כשאנחנו נחמדים ומקשיבים ונותנים אמפתיה. כך רוכשים כלים לזוגיות אינטימית. ואז מגיעה אינטימיות זוגית. בבניית קשר יש סקרנות וגם חשיפה שדורשת פגיעות ואותנטיות והרבה מאוד אומץ. מתקשרים מה שכל אחד אוהב ורוצה ולומדים לאשר רגשות, גם שלא מסכימים, כי לא צריכים תמיד להסכים, מקשיבים ומשקפים ולא מתגוננים, מצדיקים או מתנתקים. בזוגיות אינטימית נותנים הערכה ואומרים תודה כשהיא מרגישה שלא כל דבר היא צריכה לבקש ולהציל, אלא שיש אחריות משותפת, נבנה אמון. כשהוא מרגיש שהיא מעריכה את המאמצים שלו, זה נותן השראה ומוטיבציה לקרבה. יש כבוד הדדי וחסד וחמלה, והכי חשוב, לא לוקחים אחד את השני כמובן מאליו. מה זה אומר בשיר השירים קול דודי דופק? המאהב לא מתייחס למאהבת כחפץ שמגיע לו. הוא מחזר אחריה ודופק בדלת ואינו נכנס לחדר בלי לבקש רשות. לא כדאי להאמין למסרים מהתקשורת שחייבים תמיד להרגיש דחף לוהט ותשוקה ראשונית, שתמיד צריך להגיע ולהצליח. זה הופך את זה לעבודה קשה ולא לחוויה נעימה שחווים ביחד. לדעתי יחסי מין זה לא משהו שמקיימים, אלא ביטוי של אנרגיה אירוטית ואינטימית שקיימת בתוך הזוגיות. אולי האקט מתבטא בחדר השינה, אבל זה לא מתחיל שם. זה קיים באיך שהזוג מתייחס אחד לשני, איך שמסתכלים אחת לשני בעיניים. באינטימיות אמיתית אפשר להעריך כל מיני משמעויות ליחסי מין. לפעמים זה מקום של פגישה לאחר ריחוק, לפעמים זה מקום למשחק וצחוקים, לפעמים זה קוויקי להוריד מתח, ולפעמים זה חוויה רוחנית. לפעמים גם אפשר רק להתקרבל וללכת לישון. כשיש אינטימיות אמיתית, ניתן להשתחרר ולהתמקד בהנאה ולא בביצועים. במקום להיות עסוק במחשבות על האם זה מספיק טוב והאם ומתי נגיע לשיא, תהנו מהמסע. תחוו את הדרך עם הערכה לתחושות ולרגשות, בלי שיפוטיות, עם נוכחות, וכמובן הרבה מאוד אהבה, כמו שאמא הציעה. תודה רבה.